מה נשמע? אתם כבר תרמתם לפרויקט האדסטארט שלי? אני מקווה מאוד שכן. הלינק אליו פה למטה. מחר, 5 במאי, יהיה חג הבנים ביפן. בחג הבנים מניפים בכל בית מניפות כאלה בצורה של דגי קוי. הדגים האלה שמונפים על המניפות עשויים נייר אורז או משי. במסורת היפנית מסמל דג הקוי נחישות, כוח התמדה, גבורה, חוזק ואריכות ימים. הבנטו שאני אכין היום הוא בנטו שמסמל את המניפות האלה ששמים על הכניסות של הבתים. בעצם 3 דגי קוי בצבעים שונים. בנטו מאוד נחמד, מאוד יפה. אתם מוזמנים אליי למטבח, בואו נתחיל.
אני מקווה שנהנתם, אל תשכחו להיכנס לפרויקט ההדסטארט שהלינק אליו פה למטה. אתם יכולים לרכוש לכם ספר או חולצה, החולצות מגיעות גם במידות של ילדים. העיקר הוא שנשאר רק חודש אחד ואני ממש אשמח אם תצטרפו אליי לפרויקט ההדסטארט שלי. אל תשכחו, יש לי גם אינסטגרם, ניבה בנטו. ועד הפעם הבאה, תמשיכו לעקוב אחריי, תעשו לייקים, תעשו שיירים, אוהבת אתכם, ביי!